מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. בן כמה אתה גדי? שאלה קשה. תשאלי בן כמה טיגר. זה שאלה קשה. לא, אני שואלה בן כמה גדי, אחר כך טיגר. אני לא אוהב את השאלה הזאת, לא בגלל שאני מתבייש בגיל שלי, אלא באמת שאני מאמין שלגיל אין שום משמעות בניסיון שלנו להבין מי הבן אדם שעומד מולנו. כי יש דבר שהוא הרבה הרבה יותר חשוב ומשמעותי מגיל, וזה הקילומטראז'. מה הקילומטראז' שלך? כמו מאוד, אני חושב שהקילומטראז' שלי זה גבוה. אבל באמת, כמו שזה לא משנה איזה שנה האוטו, אלא הקילומטראז' ככה יש אנשים שהם חיים חיים שלמים ולא חיים אפילו דקה. אז מה זה משנה אם הבן אדם עכשיו בן 70? לפעמים אנחנו רואים מישהו מבוגר ואנחנו אומרים, אה, הוא מבוגר. יכול להיות שעומד מולך אידיוט שפשוט עברו עליו 70 שנה. ויכול להיות, האנשים הכי חכמים שאני בקשר איתם היום נגיד, הם אנשים בני 18, 19, 20. אם כבר, אני חושב שאחת המחלות שלנו בתור בני אדם זה ללכת ולהיות יותר ויותר טיפשים. אנשים הופכים ונהיים טיפשים, הם נהיים פחדנים, והם נהיים חששנים וספקנים. ובאמת שנחנקנו. נחנקנו כבר.